שמר יעבור לדום, שמר דום. שמר יעבור לנוח, מות נוח. שר הביטחון היוצא בני גנץ, ראש המטה הכללי רב אלוף אביב כוכבי, מנכ״ל משרד הביטחון אמיר אשל, אלופי צה"ל ופורום המטה הכללי, חברי כנסת וראשי ערים, בני המשפחות השכולות ונציגיהם, מפקדים ומפקדות, עובדות ועובדי משרד הביטחון, חיילות וחיילי צה"ל, משפחתי וחבריי היקרים, מכובדיי כולם. מתוך מחויבות רבת שנים לביטחונה של ישראל ומתוך הכרה עמוקה בחשיבותה של השליחות, אני מקבל על עצמי היום בחרדת קודש את תפקיד שר הביטחון ואת הזכות להוביל את מערכת הביטחון הישראלית. במעמד זה נושאים אותי הזיכרונות 46 שנים לאחור, אל היום בו לבשתי לראשונה את מדי צה"ל כאשר התנדבתי לשירות בשייטת 13. מאז אותו היום הקדשתי את חיי בימים ובלילות בזירות קרובות ורחוקות למשימה מרכזית אחת: ביטחונה של מדינת ישראל, ריבונותה ושלום אזרחיה. במשימה זו, לה אני ערוך ונכון, אמשיך גם אתה, נמשיך כולנו. מכובדיי, ביום בו הכריז דוד בן גוריון על הקמת המדינה, הוא כתב ביומנו: בארבע אחר הצהריים הוכרזה העצמאות היהודית והוקמה המדינה. גורלה בידי כוחות הביטחון. העיקרון לא השתנה, אך האתגרים הביטחוניים הניצבים בפני ישראל הפכו מורכבים ומגוונים יותר. הראשון והעיקרי באיומים אלו הוא חתירתה של איראן ליכולת גרעינית צבאית, המלווה בהצהרות חוזרות בדבר שאיפתה להשמיד את מדינת ישראל. איום הטילים רחב ההיקף בפניו אנו ניצבים, ולצידו הטרור הפלסטיני, מהווים אף הם אתגר משמעותי ומורכב. למאמץ הגרעיני שמובילה איראן, לרקטה הנורית משטח רצועת עזה ולירי על כוחות צה"ל מג'נין, יש מטרה משותפת: לרפות את ידינו, לזרוע בנו פחד, לראות בחורבננו. מטרה זו לא תצלח. מערכת הביטחון בראשותי, במאמץ משותף בין כלל זרועותיה, תכין את המענה שיאפשר לממשלת ישראל לקבל כל החלטה באשר לבלימת מאמץ הגרעין האיראני. כנגד הטרור על כל תצורותיו ננקוט יוזמה, נפעל במדיניות התקפית, נילחם בטרור ללא פשרות. עוצמתו ויכולתו של צבא ההגנה לישראל, המשולבות ביכולותיהם של כלל גופי הביטחון, הן פוליסת הביטוח של ישראל. חיילי צה"ל ומפקדיו הניצבים על משמרתם ופועלים יומם ולילה לבצע את משימותיהם, הם המהווים את היתרון האנושי המאפשר את הפעילות המבצעית ואת בניין הכוח. צה"ל, צבא העם, ניצב מעל לכל מחלוקת. כשר הביטחון אני מתחייב לפעול ולחזק את צבא ההגנה לישראל. כוחה של מערכת הביטחון כולה הוא המקנה חיים למדינת ישראל
ולאזרחיה. הוא מאפשר את התנאים הנדרשים לקיום החברה, הכלכלה והחינוך. יחד עם בעלות בריתנו, נפעל למען עתיד טוב יותר ובטוח יותר למדינת ישראל ולאזור כולו. גם ביום זה, ליבי ומחשבותיי עם משפחות הנופלים במערכות ישראל, אשר בזכות הקרבתם אנו ממשיכים קדימה. אמשיך לעמוד לצד חבריי, פצועי ונכי צה"ל, הנושאים בגופם ובנפשם את צלקות הקרב והשירות. נמשיך ונעשה את כל הניתן על מנת להשיב את השבויים והנעדרים הביתה. ולקראת סיום, מילות תודה. תודתי והוקרתי לראש הממשלה מר בנימין נתניהו על האמון ועל הבחירה בי לתפקיד שר הביטחון. יחד נפעל למען ביצור ביטחון ישראל. תודה לך, בני גנץ, שר הביטחון היוצא, על תרומתך לביטחון ישראל. ובנימה אישית, במעמד מרגש זה, תודה לשתי הנשים החשובות בחיי, לאמי פרומה, פליטת השואה שעלתה ארצה על סיפון האונייה אקזודוס, היא שלימדה אותי, יחד עם אבי מיכאל ז"ל, חלוץ ולוחם, מהן ציונות ואהבת הארץ. אף שהיא תלמנה בגיל צעיר, טרם גיוסי לצה"ל, לא מנע ממני להגשים את חלומי ולהתנדב לשייטת. רק בקשה אחת יש לי, אמרה לי אמא, אל תצא עם ראש רטוב מהמים. היית לצידי אמא גם בשמחות וגם בשעות הקשות. אני שמח שזכית ליום הזה. תודה לך, קלודין אהובתי, אשת חיל ואשת סוד, הפוסעת לצידי בנאות המדבר ובמדבר כבר 40 שנה. למעמד הזה הגענו בכוחות משותפים. ותודה לכם, ילדיי, מיכאל, אור וגיא, ולכל בני משפחתי היקרה והאהובה. חיילי ומפקדי צה"ל, משרתי ועובדי מערכת הביטחון, יחד נוכל לכל אתגר. אני סומך עליכם ובטוח בהצלחתנו. היו ברוכים. משמר יעבור לדום. משמר דום. משמר יעבור לנוח. מות נוח.